למעט אם יקרה משהו חריג השבוע זה יקרה. הפד עומד להוריד ריבית. רק פה אנחנו... פה מתחילה הבעיה. אנחנו לא יודעים כמה הוא יוריד, ואנחנו לא יודעים כמה זה ישפיע על השוק. אני יכול לספר לכם ולהראות לכם כבר גרפים שאתם שלחתם לי, של הפחדה גדולה, אולי אפילו כמו הקליק בייט, שאומר השוק עומד לקרוס. אני יכול להראות לכם גרפים שמראים שהורדת ריבית לא השפיעה, ולהפך הכל עלה. ואנחנו בעיקר לא יודעים מה יקרה בעתיד. אבל מה אנחנו כן יכולים לעשות? אנחנו כן יכולים להסתכל על הנתונים, להסתכל על ההיסטוריה, ולשאול את עצמנו איפה אנחנו נמצאים כדי להשוות את הדברים הנכונים. כי אם אנחנו נמצאים במיתון כבד, זה סיבה אחת. אם אנחנו לא נמצאים במיתון בכלל, זה סיבה אחרת. לכל אחד יש תוצאות שונות לחלוטין, אנחנו נשווה אותן. נסתכל על הריבית בעבר, נסתכל על הנפילות, נסתכל על המקומות שזה לא השפיע בכלל, נסתכל על כל הדברים. ויותר מזה, גם נקשיב לניקטים, לא נקשיב, נראה את ניקטים מראוס, הלוחש לפד, שעוד יותר הגביר את האש בסוף השבוע ואמר, אולי בכלל יורידו ב-50 נקודות בסיס, למה רק ב-25 נקודות בסיס? אז אם יהיה 25 או 50, זו כרגע השאלה, כי להוריד ריבית, בוודאות הולכים להוריד ריבית. זה יקרה ביום רביעי, זה יקרה השבוע, בואו נתכונן לזה, ואני ארגיע אתכם, גם נדבר על ספטמבר, שבלי כל קשר להורדת הריבית, הוא חודש מעפן. מוכנים לזה? יאללה, קדימה. מתחילים. שלום לכולם ומה העניינים, אני מיכה מאמריקה ואני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים וכרגיל, כל מה שאתם רואים הוא דעתי בלבד, הוא איננו המלצה לפעולה ואיננו ייעוץ פיננסי. אם אתם צריכים כותרת יותר טובה לסרטון הזה, זה 50-50. 53-47 בין הורדה ב-25 נקודות בסיס ל-47 נקודות בסיס. שינוי דרמטי מאתמול, שבו בעצם היינו 28-72. מה בעצם קרה? אם אתם עוקבים אחרי הערוץ ואם אתם נמצאים אצלנו בלייבים, אתם, אתם כבר מבינים ומכירים את האתר הזה שנקרא CME Fed Watch Tool, שבו בעצם דוגמים ומנסים להבין איך המשקיעים חושבים על המצב. והמשקיעים מבולבלים. לא מבולבלים אם יהיה הורדת ריבית, זה הם בוודאות יודעים. הם מבולבלים בכמה הפד יוריד ריבית. כל זה קרה ב-24 שעות האחרונות, 36 כשאתם רואים את הסרטון הזה. ולמה? שנייה לפני, בואו נדבר רק על הערוץ, שאם עוד לא נרשמתם, אתם מוזמנים ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב ולהעביר פעמון להכל. למה התחילה הדרמה? קודם כל, בואו נתחיל עם ההפחדות. הורדת ריבית היא לאו דווקא שורית למניות. משקיעים... יכולים לצפות להורדת ריבית, ומשקיעים רבים חושבים שזה טוב להורדת ריבית, אבל המפחיד, המפחידן התורן אומר, ההיסטוריה מראה שזה לא תמיד נכון. מאז 1970, יותר מ-50% מהורדות הריבית הביאו לירידות של 20% ב sp 500. הנה, קיבלתם את ההפחדה על ההתחלה. אתם יכולים לסגור, הסרטון הזה עולה בשבת כדי שכמובן... לא תוכלו למכור את המניות שלכם, חוץ מבאינסטגרם שהם שוכרים בשבת במניות. זהו, הכל עומד להיגמר. זה הסוף. אבל לא בטוח שזה עד כדי כך דרמטי. ג'רום פאול בכתבה של ניקטי מראוס, ניקטי מראוס מוגדר על ידי רבים כהלוחש לפד. ניקטי מראוס מעלה תמיהה ושאלה. למה שהפד יוריד רק ב-25 נקודות בסיס ולא ב-50? למה שהוא לא יעשה פרנט-ראנינג להורדה? יוריד ישר חזק. הכלכלה חזקה, היא תדע לסחוב את זה, היא תדע לספוג את זה, לא יקרה כלום. והיא את השוק. דרך אגב, זה מה שהוביל ביום שישי לעליות, זה גם מה ששינה פה את המשקל. דרך אגב, זה מה שמעלה את הביטקוין בשעה הזו, ואם אתם חלק מהקהילה, אתם כבר יודעים מאתמול שכדאי להתחיל לשים לב, לב לביטקוין. יהיה yes, סופש מעניין, זה משלשום בעצם, אתמול שלי, ואתם יותר מוזמנים להצטרף לקהילה, לינק מופיע פה בתיאור כדי להצטרף, ולדעת פשוט לפני כולם. או לרכב עיוורים, זה גם אפשרי, אין שום בעיה, מה שבא לכם. אז בכמה יורידו, 25 או 50? הנה ניק טי מראוס, כן. הוא אומר את הדבר הבא, כמות ההורדה או ההורדה בכלל, ההורדה בכלל כרגע, היא פחות חשובה, אבל היא רלוונטית. האם הפד נוטה יותר לכיוון 50 נקודות בסיס? שאלה טובה, נכון לזמן הקלטה הציונות זה ביטקוין על 60 אלף? סימן שביטקוין מעריך שזה מה שהולך לקרות. גם השוק עולה. אז 50, 25, למה זה חשוב בכלל? אתם בטח שואלים. בואו נלך אחורה בהיסטוריה. מה שאתם רואים פה זה הריבית של הפד משנת 1960. אפילו לפני, 50 ומשהו. אין לי פה את מלחמת העולם הראשונה, ואין לי פה את לפני, ומלחמת העולם השנייה לי רק מ-1950 ומשהו. שימו לב, ריבית הפד פעם הייתה על 20 אחוז, מאז היא כמובן בירידה, 11 אחוז, 9 אחוז, 6 אחוז, 7.5 אחוז, 5 אחוז, ושימו לב, אנחנו עכשיו בריבית גבוהה, כמו שהיא הייתה ב-2007. וגם אנחנו צפויים להתחיל מסע של הורדת ריבית. הורדת ריבית. הורדת ריבית, הורדת ריבית, הורדת ריבית, כמו שאתם רואים, זה הריבית של הפד. אז הבנו שהריבית, הפי, הפד משתמש, הפד, הבנק המרכזי האמריקאי, משתמש בריבית ככלי להעלות ולהוריד, הרבה פעמים כדי לטפל באינפלציה או בבעיות אה, משקיות אחרות. אז בואו נבחן מה זה עשה בעבר, ובשביל זה, איך לא נעלת את ה-SNP, נכון? איך זה השפיע בעבר? בואו נעלה את ה-SNP, נגיע אליו עוד רגע, בבקשה. שימו לב. אתם מכירים הרבה מאוד גרפים שמתארים נפילות של ה-SNP. הנפילות שאתם הרבה פעמים רואים הן בטווח קצר, אבל לא תמיד. S&P, כמו שאתם רואים, משנת 1956, במגמה עולה כמובן, כל מי שהיה מושקע, אתם מכירים את ההיסטוריה. אבל בואו נעשה רגע זום אין משנת 1989. ב-1989 הפד היה בריבית 9.85, למי שעוד לא רואה, אנחנו בריבית של בין 5.25 ל-5.5. 9.8 ירד כל הדרך ל-2.9. מה שאתם רואים פה למטה, אני אנסה להעלות את זה קצת יותר גבוה, רק שנייה. זה ה-draw הנפילות ביחס לאותו שיא שהיה. נעלה את זה ככה, רק שנייה נסדר פה את הגרפים שלכם, נוח לראות. אוקיי. Okay. והגרף גם מתיישר אחד מול השני, זאת אומרת, הזמנים הם זהים. אם אין, אתם אין, רואים, אני אזיז, יזיז את שניהם. 9.85 יורד ל-2.9, אתם רואים שהשוק ברע אם יכול מאוד להיות שהיו פה תיקונים. מה זאת אומרת יכול להיות? בשנת 1990 עד סוף 90, השוק ירד ב-20 אחוז. הורדת ריבית, או לפחות תחילת הורדת ריבית. אחרי זה, השוק חוזר חזרה ואתם רואים all time high. לא יורד. אוקיי. אנחנו בריבית גבוהה, ריבית גבוהה, ריבית גבוהה, בום. שנת 2000, התפוצצות הבועה. השוק יורד, שימו לב, מ-6.5%, ובעצם הפד יורד, מוריד דריבי, סליחה, מ-6.5%, ואתם יכולים לראות, בואו נדאג שהקבקובים, למה הקבקובים לא באותו זה? הנה, בבקשה. נו, זה לא בא לו לא באותו, הקבקוב הוא תמיד אותו מקום, בסדר? נראה אולי ככה? גם לא, אוקיי. מתחילים להוריד, השוק קורס. ויורד ב-47%. זה קרה בינואר 2001. ינואר 2001 נתחיל להוריד ריבית, השוק קורס ב-47%, אתם יכולים לראות אותו פה, אחרי שהוא עושה רלי של 5% בעקבות הידיעה על הורדת הריבית. זאת אומרת, רלי 5%, קריסה של 47%. המצב חוזר על עצמו ב-2007. ספטמבר 2007, הפד מתחיל להוריד ריבית, השוק עולה ב-5%, וקורס ב-56%. כל זה עד סיום ההורדה, התייצרות, ואנחנו שוב באותה נקודה. רע לי 5%, קריסה 40-50%. אבל השאלה, האם אנחנו באותה נקודה? בואו נסתכל. מה שאתם רואים פה זה גרף ה-unemployment, האבטלה. אנחנו נמצאים פה 4.3. לאורך ההיסטוריה, אם תמתחו פה קו ואי אפשר למתוח כל כך קו, אז אתם יכולים עם העין לנסות לדמיין. אתם יכולים לראות שמ-1950 אבטלה כל כך נמוכה, לא נרשמה. זאת אומרת שיכול מאוד להיות שהאבטלה היום, רשומה כ-4.2, היא לא קשה מדי. הורדת ריבית בגלל, או בתקופה שהיא לא משברית, ואנחנו לא בתקופת משבר בכלכלה האמריקאית, לא אמורה לפגוע באבטלה. להפך, הורדה מאוחרת מדי עשויה לגרום לאבטלה לעלות מהסיבה ההפוכה, שהורדתם מאוחר מדי, העסקים כבר היה להם קשה והיו צריכים לפטר. זאת אומרת, האבטלה לא אומרת לנו, יש בעיה. אז בואו נשווה בין העולמות. הפד חותך בגלל מיתון, או יש מיתון, והפד חותך כשאין מיתון. הכלכלה רצה. היה לנו על זה דיון בקהילה בשבוע שעבר, ואני רגע רוצה, וגם דיברתי על זה פה, ואני רוצה רגע להדגיש שוב. אין כרגע שום פרמטר שמצביע על זה שיש מיתון בארצות הברית. יש האטה בסקטור התעסוקה. העטה, לא זה ראינו, אבטלה עלתה ל-4.3. המחירים התייקרו בגלל אינפלציה, זה גם נכון. אבל אין כרגע שום נתון אמפירי שאומר, בסנפשות הנוכחי, יש מיתון. יש אנשים שמסתכלים על המצב ואומרים, אה, כשיש את המצב הזה, בעוד כמה חודשים יהיה מיתון. זה יכול להיות. אבל כרגע אין מיתון. וזה נתון חשוב. למה? כי אנחנו לא יכולים להשוות אחרת. אם אנחנו... אם אין מיתון, אנחנו צריכים להשוות את זה לתקופות של אין מיתון. אנחנו לא יכולים להשוות את זה לתקופות של מיתון, כי זה לא אותה תקופה. אז בואו נשווה. כשאף חותך כשיש מיתון, או אפד חותך כש... אין מיתון תקופות שונות לחלוטין. יולי 74, אפריל 80, יוני 81, ינואר 01 וספטמבר 07. היה מיתון, שימו לב, ינואר 01, ספטמבר 07. נשמע לכם מוכר? נכון, ההתרסקויות. יופי. פד חותך כשאין מיתון, ינואר 71, אוקטובר 84, 87, 89, 95 ו-98. בפעמיים האחרונות שהפד חתך, בורסה נפלה. אמירה נכונה. רק היא לא רלוונטית, כי הפעמיים, הפעמיים האחרונות היינו במיתון, ועכשיו אנחנו לא במיתון. אנקדוטה, ביולי 74 היה מיתון והפט חתך ריבית. אני נולדתי באוגוסט 74. אתם חושבים שההורים שלי ידעו על כל הדברים שאנחנו מדברים עכשיו? תזכרו את הנתון הזה כשנדבר מה אפשר לעשות. אז בעצם, כשאני מסתכל על כל התקופות האלה, אני יכול להגיד לכם דבר אחד, עוד שנייה לפני שנפתח פה את הנתונים. לנו, ולנו והמשקיעים עצמם, לא היה נגישות למידע, לא ידענו את מה שאנחנו יודעים היום, לא ראינו את מה שאנחנו רואים היום, זאת אומרת, קיבלו את העובדות כמו שהן, נפילות ועליות כאחד. תבינו בסוף למה זה רלוונטי. אז מה קרה בשנים הקודמות? כשהיה מיתון והפד חתך, שבוע אחרי ירדנו, חודש אחרי עלינו קצת, ואז קרסנו, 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 קרסנו בממוצע ב sp 500. זה הכל ממוצע של כל השנים האלה. ווין ריישי אומר כמה פעמים זה היה בממוצע וכמה פעמים זה לא היה בממוצע. אפשר לראות שהווין ריישי הוא מאוד נמוך, זאת אומרת שהיה שנים כאלה ושנים כאלה. ראינו את 0.1 ו-0.7. בואו נקפוץ למה קרה, פד חתך והיה, ולא היה, מיתון. כפי הנראה, איפה שאנחנו נמצאים כרגע. ואם אנחנו באמת נמצאים פה כרגע, ותשאלו את עצמכם, האם יש מיתון בשוק? האם יש... זה תקופות מיתון, האפור הזה, בסדר? האם יש 5% עד 9% מובטלים? לא בטוח. האם יש 4.4 עד 5.3? יכול להיות. יכול להיות שאנחנו שנייה לפני קווים אפורים. יכול להיות. אבל לכל הרגע אין שום נתון שמצביע על זה. ואז אם אנחנו נחזור לפה ונשאל, אוקיי, מה המתמטיקה אומרת? מתמטיקה אומרת ששבוע אחרי, שבוע אחרי הורדת הריבית, ירידות, 67% מהמקרים, אבל אז שימו לב, חודש אחרי עולים ב-5.1. 100% מהפעמים, זה הממוצע שלנו, זאת אומרת, 100% מהפעמים עלינו, הממוצע 5.1. שלושה חודשים אחרי, 100% מהפעמים עלינו, הממוצע 9.7, הכל זה באחוז ביחס ל-SNP. שישה חודשים אחרי, עלינו ב-14% בממוצע, 100% מהמקרים היו חודשים חיוביים. תשעה חודשים אחרי 16%, 100% מהמקרים, ו-12% שנה אחרי 16.5%, 100% מהמקרים. זאת אומרת, שההיסטוריה מראה, בהינתן והפד חותך, ואנחנו לא במיתון, אם ההיסטוריה תחזור על עצמו, וביצועי העבר אינם מצביעים על ביצוע העתיד כמובן, 100% מהמקרים, השוק עלה. אז ממה לחשוש? כי 2001 ו-2007, הם השנים שאנחנו זוכרים, כי הם יחסית קרובים, היו שלילים. אבל גם היה מיתון. ואנחנו לא במיתון. כמובן, הרבה מאוד מהנתונים האלה, אנחנו נדבר עליהם הרבה יותר בקהילה, ובמסלולי הפלאס, וכולי וכולי. פה אני מביא לכם באמת את הדברים שכל אחד צריך להכיר ולדעת. מה עושים? בואו בוא נצלול לספטמבר, כי לכאורה, לפי מה שאתם רואים פה, אתם אומרים לעצמכם, אה, מצוין. הכל סבבה, אם מיכה אומר שאנחנו פה. קודם כל, זה ההנחה שלי שאנחנו פה, כן? יכול להיות שאנחנו פה, אבל אני טועה. לא יודע. אבל אם אנחנו פה, אז הכל סבבה, נכון? אז זהו, שלא. כי חודש ספטמבר עדיין הוא חודש לא טוב. שימו לב. עדיין אמור להיות ירידה, הייתה, הייתה עלייה עד אמצע החודש, השבוע, ואז שוב צפויה ירידה. זה בעשר שנים האחרונות, עד עכשיו, אנחנו די uh, תואמים לזה. עכשיו שימו לב, אם תהיה את הירידה העונתית הזאת בחודש ספטמבר, אם, אני לא בטוח בכלל שהיא תהיה, אבל אם, אתה רואה מיכה? השוק קרס בעקבות הזה. לא, השוק תיקן כמו שהוא בדרך כלל מתקן בספטמבר. דרך אגב, עוד פעם אני חוזר ל... דיסקורד של הקהילה, אתם יכולים לראות פה, שאנחנו התחלנו את ספטמבר הרבה יותר נמוך מהממוצע הרגיל. זאת אומרת, גם ככה יש לנו קצ'אפ לעשות, שכנראה נסיים את הקצ'אפ הזה כבר ביום שישי. קצ'אפ זה לתפוס חזרה את הממוצעים. אוקיי, בוא נחזור חזרה. הספטמבר צפוי להיות תנודתי, בלי קשר לשום דבר שדיברתי עכשיו. גם אם לא מורידים ריבית. אבל הייתה לנו פתיחת ספטמבר גרועה. בואו נבדוק את זה היסטורית. כשארבעת הימים הראשונים של ספטמבר נראים כמו שהם נראים, הסיכוי שנסיים חיוביים את ספטמבר הוא לא גבוה. שלוש מתוך עשר. זאת אומרת, יש לנו שלושים אחוז סיכוי לסיים את ספטמבר ירוקים. למה חשוב שתדעו את זה? כדי שלא תחברו בין הורדת הריבית לבין ספטמבר. כי מה יקרה? ועוד שנייה תראו עוד נתונים. יש סיכוי די סביר שספטמבר יסתיים אדום. בלי כל קשר להורדת לא הריבית. בגלל שהתחלנו אותו כמו שהתחלנו אותו. אפשר להגיד שהתחלנו אותו כמו שהתחלנו, בגלל הריבית, בגלל הזה, בגלל זה, הכל אפשרי. אבל לא צריך לחבר בין השניים. וזה גם לא אומר שנרד ב-40%. אפשר לראות בכמה נרד. אוקיי? Okay? בואו נתקדם. ככה נראה בשנים של הורדות ריבית. ככה נראה, אה, ככה נראה חודש ספטמבר. שוב, לא טוב בשנים שבהם, סליחה, בשנים שבהן אה, התחלנו ארבעה ימים גרועים בספטמבר. לא טוב, רק שנה אחת כשמתחילים אותה גרוע, מסתיימת חיובית. בקיצור, ספטמבר הולך להיות חרא בלי כל קשר לכלום. מה קורה בשאר השנים בעוד חיתוך של תקופות וכולי וכולי? תתכוננו, אין מצב שספטמבר הולך להישאר חיובי. לפחות כמו ש... או להיות חיובי, לפחות כמו שהסטטיסטיקה מראה עד עכשיו. זאת אומרת, צריך להתרגל, או צריך להתכונן למצב שבו, פה אתם רואים את ה-20 פעמים שספטמבר פתח הכי גרוע, וכשהוא פתח הכי גרוע, סיימנו אדומים את ספטמבר. זאת אומרת, תתכוננו לספטמבר אדום, בלי, בגלל גם הפתיחה, לא רק בגלל ההכנה לספטמבר שהייתה לנו בערוץ, בלי כל קשר להורדת ריבית. הורדת ריבית קשורה, אבל לא חייבת להיות קשורה. בהקשר הזה, איך לא? הלכתי לצ'אטי. ושאלתי אותה, אמרתי, תגידי, כמה פעמים הורידו ריבית? היא מראה לי מ-1929 ו-1940 ו-1950 ו-1970. ב-1970 הורידו בגלל סטגפליישן? 1980 היה תקופה של וולקר, הייתה היית אינפלציה מאוד מאוד גבוהה, הוא היה חייב להעלות ריבית באגרסיביות ואז להוריד. 2001 דיברנו, היה דוט קום, 2008 היה גרייט פיננשל קרייסיס וקיבלנו את הקוביד. ואז אמרתי, תגידי, יש קשר לאנאמפלוימנט, unemployment לאבטלה? וכן, יש קשר, אבל הוא כמו שראיתם אותו לפני. אז בואו נחזור לניק טימראוס. ניק טימראוס כרגע מעלה טיעון שיכול מאוד להיות שיורידו ב-50 נקודות בסיס ולא ב-20 נקודות בסיס. זאת אומרת, יכול מאוד להיות, לא, יכול מאוד להיות שמה שנראה פה זה ירידה של 50 נקודות בסיס. ולמה אני חוזר אליו? כי השוק כרגע צריך לעכל 25 מול 50, השוק ברור לו שיורידו ריבית, על זה אין דיון, מתומחר. שאלה כמה? 25 או 50. ואיך ישווקו את ההורדה של ה-50? ולמה? אם מורידים 50 מתוך עמדה של חשש, זה מחזיר אותנו ל-2007 ו-2001, חשש, מורידים ריבית בלחץ, השוק ייבהל, ויגידו לו, תמכרו, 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 אני לא רוצה להתעסק. אם יורידו 50 ויגידו, אנחנו מורידים 50 פשוט כי כן, אנחנו לא רוצים ששוק התעסוקה ייחלש, אין לנו... זה, ינסו לשווק את זה, אני חושב שזה שיווק קשה קצת, אבל ינסו לשווק את זה, אולי השוק יקבל את זה. אם יורידו ב-25 נקודות בסיס, <coughs> אבל יכינו כבר את ה-50 לפגישה הבאה, השוק יקבל את זה הרבה יותר טוב. ולכן אני לא כל כך בטוח מה נותן לפד להוריד ב-50 נקודות בסיס, <coughs> למעט אם הפד רואה נתונים והוא בלחץ מהם. ואם הפד רואה נתונים והוא בלחץ מהם, גם השוק יילחץ. אז איך השוק יגיב להורדת הריבית? נחזור חזרה לפה. אם אנחנו בשנה, או בהתנהגות שוק, בואו נצמצם עכשיו את זה, כמו בשנת 2000 וכמו בשנת 2007, צפו לירידות של בין 47 ל-56%. אם לא, כמו שהיה ב-2018-2019, אז צפו לירידה כלום של חמישה אחוז, זה קוביד, אז זה פחות קשור. אוקיי? אז מה שונה הפעם? למה הפעם בעיניי זה שונה דווקא בהסתכלות על השנים האלה? אני אספר לכם. נראה לכם את זה גם בגרף. זה שונה הפעם כי יש לנו אינטרנט, כי יש לנו טריידינג ויו, כי יש לנו פלטפורמות מסחר, כי יש לנו יכולת לשים סטופ-לוס, כי אנחנו מאוד קרובים ל-all time high, כי אנחנו יכולים לשים ממוצע נע, 150 או 50. כי אנחנו יודעים להסתכל בגרפים, כי יש לנו ערוצי, ערוצים פיננסיים, ואני יכול להמשיך לכל הסיבות שהפעם זה שונה. ב-2000 ו... בשנת 2000, האינטרנט רק נכנס, עוד לא היו מספיק אפליקציות. ב-2007 היו כבר אפליקציות, אבל מרביתכם כנראה לא השתמשתם בטלפון, לא בטוח שהייתה אפליקציה בטלפון, אולי במחשב, וגם זה בדיליי דרך גוגל פייננס, ואלוהים ישמור. זאת אומרת, שאם הולך להיות נפילה נוספת של 48 אחוז או 56 אחוז, אני חושב שאנחנו נראה את זה מתחיל לקרות. כרגע? אנחנו עוד לא רואים את זה. לא אומר שזה לא יקרה. תראו איך אני נותן לכם עכשיו תסריט טובי לחלוטין. שיא לשיא, אנחנו מגיעים אליו ב-5,641, וזהו. הכל קורס. אבל לא באמת יודע את זה. אני יודע שיש ממוצע 150, אני יודע שנגענו בו ואני יודע שעלינו. ואני יודע שירדנו חצי מהדרך ואנחנו שוב עולים. ולא לא מן הנמנע שנתקן גם, זה בסדר גמור, אבל גם לא מן הנמנע שנפרוץ. אבל אין פה שום דבר כרגע שאומר מיכה. תזהיר את כולם, אנחנו קורסים. ולמה אין? כי נכון לזמן הקלטת סרטון זה, שקורה ב-13 לספטמבר, אנחנו פחות מאחוז משיא כל הזמנים. זה אומר שאם נתחיל לשנות כיוון, כולנו נראה את זה ונדע את זה. ולכן, אם אתם חוששים שהכול יקרוס, פשוט תתקינו את האפליקציה על הטלפון שלכם. פשוט תעלו ללייבים בערוץ. לסרטונים היומיים, לקהילה, לכל מקום אחר. אם אתם לא יודעים לקרוא גרפים, קחו את הקורס פשוט לקרוא גרפים. אבל לילחץ היום לשלוח לי סרטונים מלחיצים, שהנה, זה אותו דבר, זה הולך לקרוס ב-40-50 אחוז? אני לא רואה את זה כרגע, הנתונים לא מראים את זה כרגע, וזה לא אומר שזה לא יקרה. כי אני מזכיר, ספטמבר הוא חודש גרוע. יש בחירות, לא יודעים מי הנשיא. ויש הורדת ריבית שמטלטלת את השוק ומבהילה אותו, כי השוק כמו שהוא לא ידע לחיות בריבית כל כך גבוהה. כך הוא לא יודע לתקן. אז אנחנו בשנת בחירות, מורידים ריבית, עקום התשואה מתהפך, 2 על 10 כבר עוד שנייה, או הוא כבר חיובי. אפשר את סיפור השוק עומד לקרוס לספר לכם בלי בעיה, אבל תכלס בינינו, אנחנו פחות מאחוז מ כל הזמנים. אלה שסיפרו שהשוק עומד לקרוס, מספרים אותו כבר שנה, שנתיים, שלוש, הם במיתון כבר שלוש שנים. אנחנו עושים כסף כבר שלוש שנים. ההון שלנו גדל, הפנסיה שלנו גדלה, הכל גדל. אז תשאלו את עצמכם, למי אתם מקשיבים? לאלה שרק מפחידים או לאלה שההון שלהם גדל? זה מה שצפוי, תתכוננו, כמובן נשדר את הכל בלייב. את הורדת הריבית, את הכל, אנחנו נהיה פה, תמשיכו לעקוב. אין תקופה יותר מרתקת מהתקופה הנוכחית, ובזכות הטכנולוגיה אנחנו גם מסוגלים לדעת עליה בזמן שהיא קורית. אני אתמיכה מאמריקה, תודה רבה, מקווה שעשיתי לכם סדר בבלאגן, ותזכרו, אם יהיה קריסה, אנחנו נראה אותה הרבה לפני. עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא. יאללה ביי.